שלום. רמי טל חזן. באתי לרצות לכם היום קצת על חץ וקשת. פנים. קודם כל בוא נעבור קצת על מה שנעבור היום. קודם כל אני אעשה לכם סקירה קצרה של ההיסטוריה של החץ וקשת, ספציפית החץ וקשת ביפן, כי ההיסטוריה של יפן היא מאוד עשירה וכך הרבה זמן לעבור על כולה. קצת על האומנות שבקיודו, הקשר בין האומנות לתורת הזן, הספורט שנוצר, הקיודו כספורט, בעיקרון זה התחיל כאומנות לחימה, הפך להיות ספורט ואומנות בכללי. אספר לכם על כמה טקסים מאוד מעניינים של קיודו ויאבוסאמה, שזה קשתות רחובה, שעדיין מקיימים היום, ונסכם בכך שנתחיל בעצם הסדרה שגרמה לי להתעניין בנושא, שנקראת צורונה. אוקיי, אז קצת על הציר זמנים. הקשתות ביפן הן משהו מסריד מאוד מאוד עתיק, בערך 10,000 שנים לפני הספירה. בעיקרון מה שקרה זה גילו ראשי חץ עשויים מאבן שישומשו לציד. בזמנו לא היה מלחמות בספציפית, זה היה יותר מיועד לציד. כן, לציד של חיות, בעיקרון זה היה זה, הן היו, בשונה מהקשתות שאנחנו מכירים היום, שאנחנו גם נדבר עליהן בהמשך, קשתות בעבר היו סימטריות, הן עשויות מעץ, עם ליפוף של סרחים כדי לחזק אותן. תקופה הבאה שנדבר עליה זה תקופת יאיוי, 500 שנים לפני הספירה, 300 לספירה. בעיקרון מה שקרה באותה תקופה, התחילו מלחמות, נוצרו שבטים ברחבי יפן והתחילו מלחמות ביניהם, והכלי ששומש עד כה לציד הפך להיות כלי של מלחמה. תקופה הבאה זה קופון. התקופה הזאת זה תקופה שהיא בעיקר בהקשר של קשתות, זה התקופה שבה נוצר הקשת שאנחנו מכירים היום, שהיא קשת נורא ארוכה, מגיעה לשני מטרים גובה, אני די בטוחה שהיא יותר גבוהה מכל מי שנמצא פה בעולם, כולל אותי, והמאחז שלה, בזמן שהוא היה בעקרון באזור המרכז, הוא ירד למטה. זה אומר שהקשתות הפכו להיות אי-סימטריות, כשרוב הגובה נמצא למעלה. עכשיו אנחנו מגיעים לתקופה מאוד מעניינת בתורת יפן. דיברנו על שבטים, באיזשהו שלב נהיה כמו מעין רובעים, רובעים שנלחמים זה בזה, וזה הפך להיות כלי שגרם לקיום בתי ספר שנועדו ללמידה של לחימה באמצעות קשתות, קשתות רגילה שזה רגלי, וקשתות רחובה שזה יאבוסאמה, כמו שרואים פה בתמונה. ובאיזושהי, במעמד הרגע, בתקופה הבאה שלנו, שזה זה, סליחה, אני קצת לחוצה, סלחו לי, זה מזמן לא הרציתי, האמת. התקופה הבאה שנדבר על זה סנגוקו ג'ודאי, שזה כשיפן הייתה ממש מחולקת לרובעים שנלחמו זה בזה, בגדו זה בזה, ממש היה משחקי כוחות ברחבי יפן, אז הפך להיות מאוד מאוד נפוץ. זה הגיע למצב שעשו בדיקה של התיעודים שיש, של פציעות ברחבי יפן באותה תקופה, ו-82% היו פציעות בחץ וקשת. זה היה עד כדי כך נפוץ בשימוש בקרב. והתקופה האחרונה שנשוחח עליה, זה כבר סוף תקופת סנגוקו ג'ודאי, סליחה. מה שקרה זה נכנסו רובים למשחק, רובים פורטוגזים, שבהתחלה באמת היו לוקחים גם וגם, היו משתמשים בקשת כי זה קל יותר, כי זה מהיר, זה חזק, אבל באיזשהו שלב התחילו לנטוש את החץ וקשת ולהתחיל להשתמש רק ברובים. אז החץ וקשת בסופו של דבר הפכה לאיזשהו שריד של העבר שהוא לא משומש יותר לקרב, וזה הפך להיות סוג של אומנות בשלב הזה. זה פותח לידי כך. ונשאר ככלי, עדיין נשאר, יש לציין שזה עדיין נשאר ככלי כוחני, כן. זה לא סנגוקו ג'ודאי? לא, זה ג'ודאי. לפי היסטוריונים, יש לציין, אני אציין גם בהמשך, בעיקרון יש, עשיתי מחקר מעמיק, הגישה שלי לנושא זה שעשיתי מחקר מעמיק מתוך עניין, ולאחר מכן יצאה הרצאה. במידה ומישהו מכם יהיה מעוניין לקרוא עוד, להשאיר את עצמכם בנושא, באחד הנושאים שציינתי, יש לי מאמרים מצוינים להראות לכם. וזה סנגוקו ג'ודאי, לפי המאמרים.
בשלב, באותו שלב גם של סוף התקופה, התחיל השימוש של, שציינתי גם בתקציר של ההרצאה, של נזירים בודהיסטים בחץ בקשת למטרות של אימון של תורת הזן. באמת זה מקשר אותנו כמו לנושא הבא שלנו, שזה תורת הזן הבודהיסטית. עכשיו, אנחנו שומעים הרבה זן בימינו. פתאום זה על גינות שהן קשורות לזן, עיצוב של הבית והזן בעיצוב המטבח וכל מיני דברים כאלה. זה ממש... גם, אבל בעיקרון בתרבות הפופולרית שהיא הנפוצה ביותר, שהיא כמו, שרואים נגיד בכל המגזים ובעיתונים וזה בימינו, זה בדרך כלל מדבר על משהו של איזון של הבית. המקור שלו קצת שונה. המקור של תורת הזן זה של נקודת מבט, נקודת מוצא שמדברת על חשיבות של ריכוז, הבנה של החיים בלי חשש מהמוות, לא לחשוב על הסוף, על האנד גיים, אלא לחיות עכשיו, לחיות את הסביבה. יש איזושהי דואליות של, שקשורה בתורת הזן. זה, יש משל באמת שמדבר על זה, שאם ננסה לעצור נהר או נחל, מה שיקרה הוא לא ייחסם, הוא ימצא מקום אחר לזרום אליו. וזה מה שזה מדבר, הזרימה שלנו עם, עם החיים שלנו. רגע. זה מדבר גם על שחרור מחשבתי מהלחץ הסביבתי. כל מה שנמצא סביבנו, המטלות שלנו, המטרות שלנו בחיים, זה לא חשוב, זה להיות עכשיו, ברגע, בבפנים שלנו. להתנתק מכל השאיפות העתידיות שלנו, כלומר, לא לחשוב על הבית שיהיה לי בעוד 10 שנים, אלא לחשוב על הדרך, להיות בדרך עצמה. וכמו שאמרתי, לא לחשוב על מטרה ספציפית, על הדרך שאנחנו עוברים. עוד משהו שמתקשר אל תורת הזן, זה אנחנו כחלק מהקבוצה, מהחלל. בעוד יש, כשאנחנו הולכים ליער, אנחנו לא רואים את העץ, אנחנו לא רואים הנה עץ ועץ ועץ, אנחנו רואים את כל היער, את כל העצים כמכלול. אז על זה זה מדבר. עכשיו, בעיקרון, תורת הזן, איך היא קשורה לסמוראים ולתקופה הזאת? זה מתקשר ככה. סמוראים דגלו בחופש רוחני, שחרור מפיתויים, לא לחשוב על... המטרה היא לא להתעשר או משהו כזה, אין להם מטרה אישית, אלא חלק מהכלל. וזה יצר גם מושגים שנולדו כתוצאה מכך בלחימה, כמו מושין, שזה... שזה התפקסות מתוך ריכוז ברגע עצמו, מצב כמעט מדיטטיבי. כשאנחנו נמצאים ברגע עצמו, כשאנחנו מסתכלים על השנייה הזאת, ואנחנו לא חושבים הלאה, לא חושבים לעתיד שלנו, לא חושבים על שום דבר מעבר, אנחנו מתכנסים פנימה. וזה מדבר על מצב שבו אנחנו כל כך בפנים, שיש לנו שקט מוחלט מדיטטיבי. ושוב, בדומה למטרת הזן, הזן בקיודו היא השחת דעת, היא לא הנקודה המרכזית, אנחנו לא אכפת לנו שהמטרה נמצאת שם, ברור שאכפת לנו. בשביל זה הגענו לתחרות. אבל באותו השנייה, אם אנחנו נתרכז במטרה, אנחנו נפספס אותה באיזשהו אופן. ובעצם זה מה שדוגל, מזה מורכב קיודו. זה קשתות ואומנות. זה אומנות של הזן. זה ללא זעקות קרב, אנחנו בשקט, בפנימיות שלנו. כל התנועות מדויקות, בשליטה, שליטה פנימית. זה איטי, זה מתודי. אני אראה לכם בהמשך גם את הפיזית, איך זה נראה בזמן שקשת, נגיד, יורה. זה התכנסות פנימית פנימה, הכל נשלט, יש לו שליטה בכל תנועה. ואז אתם יכולים לומר, אבל אם באתי לתחרות בשביל לראות בחץ וקשת, אז בשביל לפגוע במטרה, אז איך אני אשחרר את המטרה? איך אני אפגע בה אם לא אכפת לי ממנה? אז מבחינת הנקודת מבט של הזן, ברגע שנשחרר מהשאיפה שלנו לפגוע במטרה, אז אנחנו נהיה פיזית ברגע ונוכל לפגוע בה באמת. בזמן שיש לנו עין אחת שמסתכלת את המטרה, הראש שלנו מתרכז פנימה. רגע אחד. אוקיי. קודם כל, יש לציין שבקיודו כל התנועות, יש לנו שמות, הן מאוד מאוד מדויקות. אין תנועות מיותרות כמו שאנחנו תמיד רואים באנימה שהם זזים מאוד ו... לא, הכל מאוד מאוד מדויק. תנועה ספציפית, גובה ספציפי, גובה של יד. תנועה של פתיחה, כל תנועה יש לה שנייה משלה, רגע משלה, וזה שרירים מוחזקים, מתוחים, זה למקד את תשומת הלב שלנו בשנייה המדויקת, שבה החץ שלנו ישתחרר לעבר המטרה. זה הרגע של ההתעלות בעצם, וזה ההקשר של הזן, זה בגלל, מאחר, כתוצאה מכך,
יש את ההקבלה בין קיודו לתורת הזן. רגע, אני רוצה להראות לכם קטע שבו רואים קשת עוברת כל שמונת השלבים של תיאוריית הזן. אחרי זה אני אסביר לכם גם מה אנחנו ראינו. אבל תראו כמה התנועות שלו הן ספציפיות, מדויקות ונשלטות. שימו לב שלפי תורת הזן, בעוד המבט שלו הוא לעבר המטרה, הריכוז שלו הוא בתנועה של הגוף שלו. כל הגוף שלו מתוח, לפי הדברים שאמרתי, השכפה, ריכוז הפנימי, השרירים מתוחים. וככה זה נגמר, בתנועה אחת חלקה. אז כמו שציינתי, יש שמונה תנועות ספציפיות שקשת בקיודו צריך להכיר. אין דרך לדלג על זה, כל קשת שהולך לעסוק בספורט, מלמדים אותו את שמונת התנועות האלה. עכשיו, יש חשיבות גם לדיוק שבה התנועות האלה נעשות. השלב הראשון זה השיבומי, זה הכי לשמאלנו, זה המיקום של הרגליים. הם צריכים להיות קו ישר, מקביל לעבר המטרה, עם הרגליים לכיוון ההוא. אנחנו מסתכלים הצידה. השלב הבא נקרא דוזוקורי. קווים ישרים, מונחים ישרים. אנחנו ממקמים את הקשת במרכז כבידה, זה השני משמאל. ממקדים את הקשת במרכז כבידה, בערך בגובה הפופיק. תנועה עם הגוף שהוא מוחזק, ישר. וכל הדרך, אגב, מציין, זה רק השלבים להכנה. השלב הבא זה יוגמאי. אנחנו מכינים את הקשת. אנחנו עדיין לא בשלב של המתיחה או משהו כזה. אנחנו בשלב הזה רק מחזיקים את הקשת באוויר עם חץ, פשוט מונח עליה. אפילו לא מוכן, לא במתיחה, רק מונח בעדינות. לאחר מכן מגיע היקיוואקה, שזה השלב שאנחנו מתחילים את המתיחה. זה השלב הזה. אנחנו מתחילים למתוח את המיתר של הקשת אחורה, בזמן שהיד שלנו מתחילה להתיישר לכיוון מטה. קאי זה הרגע של המתח המושלם, השלב שבו הקשת הכי מתוחה שיש, אנחנו בידיים מוחזקות, ראיתם שהוא מתעכב קצת בזמן העמידה הזאת, זה השלב הזה שבו הקשתים מתרכזים פנימה, מתרכזים במטרה, מתרכזים בחץ ובגוף שלהם, נכנסים פנימה, לפני השלב הבא שנקרא הנרי, שזה השלב של השחרור, ההתעלות המוחלטת שקשורה לתורת הזן. זה השלב שבו נראה את החץ משוחרר לעבר המטרה. הידיים נשארות באותה יציבה, הן לא זזות עדיין. ובשלב הזה לא אכפת לנו אם החץ פגע או לא פגע. הגענו להתעלות שלנו, הגענו לשלב האידיאלי בתורת הזן. והשלב האחרון, המסכם של כל התהליך, נקרא זנשי. השלב הזה זה השלב שבה הגוף שלנו נרגע, יורד בחזרה. הידיים שלנו לאט לאט חוזרות לכיוון המותן. הקשת יורדת למטה, ואנחנו מסתכלים קדימה ברוגע. אנחנו בשלב הזה עדיין לא יוצאים, לא הולכים להסתכל עם החץ פגע, אנחנו פשוט עומדים שם. מתמודדים עם כל מה שקרה עכשיו. אוקיי. מכאן נתקדם לתורת הספורט. למדנו עכשיו את הטכניקה, זה נשמע קצת מידע בכללי על ספורט. אוקיי, אז יש לציין שזה ספורט שהוא מאוד שוויוני בימינו, ביחס של נשים וגברים. כלומר, חצי מהעוסקים בספורט הזה ביפן הן נשים, לא גברים, לא רק גברים. בשונה מתחרויות קשתות ברחבי העולם, אין חשיבות למקום בו החץ פוגע במטרה. בעיקרון מה שקורה בתחרויות, יש לנו ריבוע עץ. המטרה שלנו היא לפגוע איפשהו בריבוע הזה.
כשנראה את החץ, ואפילו אם זה יהיה בפינה של הריבוע הזה, כל עוד פגענו, זה נחשב. מה שקורה בסוף התחרות, יספרו את מספר הפגיעות, ומי שיש לו את המספר הפגיעות הכי גבוה, הוא ניצח. סוג התחרות השונה שיש, זה על הטכניקה. נכון, ציינו שיש צורך בשלמות מסוימת, בדיוק כל כך אז בתנועתיות שלנו. יש תחרות, תחרויות ששופטות גם על פי זה. מי שעושה את התנועה הכי אלגנטית, הדרו הכי טוב, הוא זה שיזכה בתחרות הזאת. יש לציין שדיברנו על זה שהייתה ירידה בשימוש בחץ וקשת ביפן, בתקופה של סוף המלחמות שעברנו לרובה הפורטוגזי. מה שקרה, התאגדו קבוצה של אנשים שהתעסקו באומנות והחליטו שלא מבטרים על זה, זה לא הופך להיות נחלת העבר. אז הם לקחו את זה אליהם והתחילו לעשות מחקר על זה, כדי לוודא שזה לא אומנות שתיעלם מהעולם. ורק כתוצאה מכך הוקם פדרציית קיודו הכלל יפנית. זה פשוט ארגון מדהים שעשה טיול של הכל, עשה מחקרים אחורה, שימר טכניקות של הכנת קשתות, של למידה של איך להשתמש בחץ וקשת, קשתות רחובה, קשתות רגלית, איך לשמר את זה, וגם הפך את זה, יצר בעצם תקנון, כדי שביפן יוכלו, כל יפן יוכלו להתחרות באותם, תחת אותם תנאים. כי לפני כן לא היה איזה התאחדות ספציפית שקבעה מה הכללים לתחרות. זאת אומרת שנגיד, מי שיש במשפחה שלו השתמר החץ וקשת, התורה והלמידה, היה לו את הכללים שלהם. במקום אחר היה כלים אחרים. הם פשוט יגדו הכל לצורה של התחרות שאנחנו מכירים כיום. עוד משהו לגבי התחרויות היפניות. מה שקורה בתחרויות, זה, אנחנו רואים את זה לפעמים בסדרות בעיקרון, שיש את השורה של היורים. יש איזשהו גם רוגע בכניסה שלהם לחלל. תמיד יש, נגיד, בתחרויות ספורט רואים את הקבוצות שרצות למגרש וכן הלאה, פה הם פשוט נכנסים בשקט, בדממה, עושים צעד אחר צעד ברוגע, לעבר השורה הראשית, עומדים מול המטרות שלהם, לפני שהם קדים להם, מסתובבים ויושבים, מכינים את עצמם נפשית לרגע של היריעה. זה ממש תהליך שמתחיל עוד מהרגע שהקשת נכנסת לחדר. דיברנו על ספורט, דיברנו על זן, דיברנו גם על ההיסטוריה. בואו נשמע קצת על מה השתמר מהתורה הישנה. מה השתמר מהתקסים שלה. נתחיל בסיפור קצת ותיק של המיומי. בעיקרון, בארמון הקיסר ביפן, הקיסר היה מאוד טרוד. מדברים על זה שבמאה ה-12 לספירה, רוחות רעות רדפו את הארמון ולא הצליחו לגרש אותם. היועצים שלו ניסו לגרש אותם, נזירים ניסו לגרש אותם, שום דבר לא עבד. הקיסר נהיה חולה ומוטרד. החליטו לקרוא לבחור בשם יורימאסו מינמוטו, שהיה קשת צעיר. ביקשו ממנו לנסות הוא לגרש את הרשע שפוקד את הארמון. מדברים על זה שבירייה אחת, באמצעות תואר ליבו והתיאורות שלו, הוא הצליח לנקות את כל הארמון מהרשע. הוא הצליח לטהר אותו בעצם. וכתוצאה מכך, גם היום יש חשיבות לחץ וקשת. שומרים את החץ וקשת, חץ וקשת שנקרא המיומי והמיה, בארמון הקיסר, ומדי שנה מוציאים אותם מהארון, משתמשים בהם לטקס טיהור שדים בארמון, וכתוצאה מכך גם נוצרה איזושהי מסורת בעצם ביפן. כאשר נולד בן חדש, חוגגים דירה חדשה, מאוד מקובל להביא חץ וקשת, רפליקות של ההמיומי המקורי, לבעל הבית, בתור מחווה של גירוש עדים, שיהיה מזל טוב לבן הראשון, שיהיה מזל טוב לבית, וזה משהו שהשתרש ואפשר למצוא את זה במקדשים אצלם, את הקשת ואת החץ הרפליקות בעצם. אוקיי,
יש עוד טקס מאוד מעניין שקשור בסוג ספורט השני שציינתי, קשטות רחובה. דיברנו שזה גם נעלם מעולם, הרי ברגע שהקשטות הרגילה שלנו נעלמה ועברנו לרובים, לא צריך כבר קשטים רחובים גם כן. אז בתודות למאמצי השימור שנעשו, הקשטות לא נעלמה מעולם. מה זה אומר? זה אומר שיש משפחות ובתי ספר שציינו מקודם ששימרו את זה כאומנות, כמשהו מסורתי, שלא שזה מסורת שלהם. וכתוצאה מכך, יש טקס, טקסים שקשורים ביבוסמה, הקשטות הרחובה. בעיקרון, איך הטקסים האלה עובדים? יש לנו את הקשט הרגיל, הם לומדים קשטות רגילה, אבל איך הם רוכבים בסוס ויורים בו זמנית? הם לא... המטרה לא נעה, המטרה מקובעת, זה בדרך כלל, המטרה עצמה היא פשוט או את הריבועים שציינו של העץ, או נגיד יש מקומות שעושים בהם שריון של סמוראים עם אזור פה של עץ, והמטרה היא לפגוע מתחת לקסדה. עכשיו, איך אפשר לשלוט בסוס? הם מקבלים אימונים מיוחדים על מנת לשלוט בסוס באמצעות הברכיים שלהם, לכוון את הסוס בלי לגעת בסוס באמצעות הידיים. ויש להם שבריר שנייה לראות כל פעם במשך שלושה מטרות עם החץ בקשת, בצורה כזאת, עם הגוף על הסוס, כשהם דוהרים במהירות קדימה בקו ישר לפגוע במטרה. עכשיו, לפגוע בשלוש המטרות נחשב יכולת מאוד מאוד גבוהה, וזה נותן מלא כבוד לבית הספר ששלח את אותו אדם שלמד, כי קשרות רחובה חייבת ללמד לבתי ספר. זה בתי ספר שמיועדים ספציפית לזה. זה לא כמו ללמוד קיודו בבית ספר יסודי, תיכון וכן הלאה, זה מקומות ספציפיים שמלמדים את זה. אז להצליח לפגוע בכל שלוש המטרות בעצם מעניק כבוד מיוחד לאותו אדם ולאותו בית ספר. בעיקרון המטרה של הטקס הזה היא לרצות את האלים של יפן. מה שקורה זה יש על החץ עצמו מעין אביזר שיוצר רעש נורא חזק כאשר הוא פוגע בעץ. וככל שהרעש, שזה יש יותר פגיעות, זה כמו לבקש מזל יותר טוב. זה אומר שזה יביא סגסוג ליפן, יביא סגסוג לאותו מקום. ולכן הטקסים שנעשים נועדים בדרך כלל ספציפית להביא מזל וסגסוג ופריחה. טקס נוסף שאספר עליו זה המומות השיקי. ביום שני, בשבוע השני של ינואר, מדי שנה, מתאספים צעירים בני 20, שבדיוק הגיעו באותה שנה לגיל 20, במספר המקומות, בדרך כלל נגיד מדובר על זה שזה מתרחש בטוקיו, אני כבר אגיד לכם בדיוק, במקדש מייג'י. המטרה של אותו היום היא קודם כל לחגוג את הגיעם לגיל 20, מן הסתם. שתיים, להביא מזל טוב לשנה הבאה. כלומר שכל אותם אנשים שעלו לגיל 20 יקבלו מזל טוב מעצם עשיית הטקס. בעוד מלא צעירים הולכים להרצאות באותו יום, הולכים לבילויים, הולכים למקדשים, יש טקס ספציפי במקדש מייג'י שעליו ארצה לדבר. הטקס מתחיל בכך שמגיעים צעירים לבושים לבוש מסורתי, חלק יש להם עוד נגיד את הלבוש המסורתי של המשפחות שלהם, אז נגיד לבוש מסורתי עם שריון סמוראים, משהו שהוא עבר מדור לדור. הם מגיעים למקדש אחד אחרי השני בצעידה איטית, כשבראש יש להם כמה מספר נזירים שמובילים את הטקס. הם מגיעים, יש להם מטרה מרכזית, ואחד אחרי השני הם הולכים לראות בה. היריעה מסמלת את הבאת המזל הטוב. שוב, לא משנה איפה במטרה הם יפגעו, כל עוד הם יפגעו בה. זה יביא את המזל טוב לכל בני הדור שלהם. כלומר, זה אנשים נקבצים שעושים את זה עבור כולם. יש לציין שבתחילת הטקס ניגש נזיר, שהוא בעצם מי שפותח את הטקס עבור כולם. יש לו חץ מיוחד שמשמיע כל שחיקה נורא, נורא נקי, נורא יפה. עכשיו, הקול הזה, המטרה שלו היא שהוא יתפשט לכל עבר, לכל ארבע כיווני הרוח, ויגרש את הרוחות הרעות ויביא רוחות טובות כהכנה לפתיחת הטקס. אני רוצה להשמיע לכם, להראות לכם למעשה, את פתיחת הטקס בלייב.
זה צליל החץ שנחשב כאחד הצלילים היותר תיאורים בקיוטו. אוקיי, הגענו ל... למה בכלל חקרתי על חץ וקשת? את בכלל סטודנטית, את יש לך את כל הלחץ. מה עכשיו חץ וקשת? אוקיי, אז ראיתי סדרה. התחלתי לראות סדרה למעשה, שפשוט ריתקה אותי. ניסיתי ל... היא סדרה שעוסקת בבחור בשם מינטו, שלומד בבית ספר. הוא היה בבית ספר הקודם שלו, למד קיודו, בתור אחד מהחוגים שהוא עסק בהם. הוא השתתף בתחרויות והכל. פתאום אירוע קרה, ששינה את זווית עולמו. הוא הבין שהוא לא מסוגל יותר לגעת בחץ וקשת. כל פעם שהוא נוגע בזה, בחץ וקשת, יש לו תחושות פנימיות, הוא לא מסוגל לעשות את זה, הוא לא הולך לעשות את זה. ככה מתחילה הסדרה. אני אנסה לא... אני אדבר רק על הפרק הראשון, אני לא רוצה לעשות אתכם ספוילרים במידה ומי שרוצה לצפות. אני מאוד ממליצה. אנחנו גם... אני אומרת מראש שאנחנו... אני מראה קטע קצרצר מהפרק הראשון. יש לציין שזה קטע שגם מופיע בטריילרים, אז במידה ומי שרואה טריילרים, זה מופיע גם שם. אבל אני לא אדבר על כל הסדרה, כי אני לא רוצה להרוס. אז אנחנו מתחילים את זה במצב של אני לא רוצה להתעסק בקיודו, אני לא רוצה לגעת בחץ וקשת, זה לא יקרה. החבר שלו שלמד איתו בבית הספר, כשהם הגיעו לתיכון, אמר, תנסה, תשתתף, בוא תהיה חלק, אני יודע שאתה יכול. והוא החליט שהוא ינסה, והוא הבין שהוא לא מסוגל. הוא לא מסוגל לעשות את זה. ואז הוא הולך יום אחד בדרכו הביתה, פוגש זר מסתורי באמצע שום מקום, הוא לא יודע איפה הוא, כאילו, לא איזה מקום מראי כזה. ואז הוא רואה את היופי שיש. דיברנו על הזן ועל התורה הזאת ועל כמה זה פנימי ועמוק, אבל יש איזושהי אלגנטיות, איזשהו יופי בעמידה הזאת, ביציבה הזאת. כשקיודו נעשה נכון, זה אחד הדברים היותר נותני השראה, יותר איזה ויזואלית יפה גם. והוא עמד שם. שוב, הוא ויתר על זה, אבל הוא עדיין הרגיש זיקה לזה, אז הוא אמר, נשאר פה טיפה. הוא רואה את הבחור מתאמן, יורה את החץ עם כל כך הרבה יופי, שהוא מרגיש שבתוך תוכו נהיה ניצוץ חדש. והוא מחליט, אני אנסה שוב, אני הולך לתחרות האזורית עם הקבוצה שלי. עכשיו, מה ההקשר של זה לזה וקיודו ואיך הגעתי לזה? אז בזמן שזה באמת רק סדרה על חץ וקשת, לא משהו יותר מדי יוצא דופן, יש לנו המון המון סדרות ספורט. יוצרי הסדרה החליטו שהם רוצים להטמיע בתוך הסיפור אלמנטים של זן. יש שם הדיבור על להיות אחד מתוך הכלל, אני כחלק מהצוות. אני כאדם בודד, האם אני אצליח לעשות את זה? האם אני מסוגל? האם אני אפגע במטרה? האם אני אהיה אחד שיצליח? ואנחנו מבינים במהלך הסיפור שזה לא אני, זה אנחנו. זה ללמוד להיות משהו מעבר. זה לחפש את המשמעות שהיא מעבר לפגוע בנקודה הספציפית, במטרה הזאת. וזה משהו שבסופו של דבר, כשאנחנו מגיעים לרגע ההערה, אנחנו מרגישים את זה. מרגישים את זה בכל כולנו. אז עכשיו אני אעצור רגע עם הזה, אני יכולה להמשיך לדבר על הסדרה הזאת לנצח, אני מאוד אוהבת אותה. אבל אני רוצה להראות לכם קטע. הקטע הזה הוא הדבר הראשון שראיתי בסדרה. לא ראיתי אפילו את הטריילר, זה הופיע בטריילר, אבל לא ראיתי, התחלתי עם הטריילר, חברה שלחה לי את זה. וזה כל כך נגע בי בקטע ויזואלי, בקטע של מחשבתי, שהייתי כזה. זה שווה ניסיון, ומשם הגעתי לכאן בסוף. כן, אז זה מה שגרם לי להסתקרן. וזה אומנם נשמע כזה, אוקיי, סדרה על חץ וקשת, אוקיי, זה. אבל כשתסיימו את הסדרה, במידה ותחליטו לצפות בה, פתאום יתחברו לכם כל מיני נקודות שדיברתי עליהן בהרצאה.
זה לא רק להיות חלק מהכלל, זה לתת לזרם להוביל אותך, לא לנסות לעצור, לא לנסות להחזיק כל הזמן. ובסופו של דבר, לזרום עם מה שהחיים נותנים לנו ולתת לזרם להוביל אותנו. זהו. במהלך ההרצאה, שוחחתי לכם קצת על ההיסטוריה של איך נוצר חץ וקשת, איך הוא הלך, איך נעלם, דייך, איך זה הפך להיות ספורט, מה העקרונות של הזן ומה הקשר של זה מקיודו. דיברנו גם קצת על הספורט, איך הספורט מתקיים כתוצאה מכלי הלחימה, וגם דיברנו על הטקסים, כמובן צורונה, כן? במידה ומישהו ירצה, שוב, מאמרים או כל חומר אקדמי, יש לי גם כתבות, יש לי גם מאמרים, זה מאוד, נושא מאוד מעניין. מישהו יש שאלות? בנוגע לעיצוב האסימטרי של הקשת, יש לה איזשהו יתרון על פני הקשת האירופאית הקלאסית של... תודה שהזכרת לי, קצת שכחתי את זה. שכחתי לציין, הקשתות היפניות נחשבות בין הקשתות היותר חזקות בעולם, כולל הקשתות של אירופה, כולל הקשתות היותר מתקדמות של אירופה, עשו השוואה בין חדירה של חץ שנורה דרך קשת יפנית לחץ שנורה דרך קשת אירופאית, גילו שבעוד שקשת אירופאית חודרת שריון, הקשת היפנית עושה כל כך הרבה נזק, והיא פלחה שריון, כאילו זה חמאה, כי פשוט מה שקורה זה האורך שלהם, הדרך שבה הקשת בנויה, יוצר מצב שהיא נורית בכל כך הרבה כוח, שגם המרחק שלה וגם הכוח שהיא פוגעת בו, נחשבים בין הגבוהים בעולם. אני רואה שאת הבאת קשת מאחורה, האם את התחלתי להתאמן בתחום? האמת היא שאני סקרנית, בעיקר בגלל שכשהתחלתי לעשות מחקר על האומנות של זה, אח שלי החליט שהוא מאוד סקרן לגבי זה, הוא תמיד רצה חץ וקשת, הוא פשוט לא סיפר לאף אחד, זה היה תשוקה סודית שלו. אז דיברנו על זה שאולי אנחנו נרכוש ביחד חץ וקשת וננסה לראות איך אנחנו מתקבלים בתחום. כמובן שזה תכנון, צריך להבין איפה יורים, כי זה למצוא מטווח שאפשר לעשות בדברים כאלה. יש לציין שאני באתי בתור אחת הדמויות מהסדרה שציינתי, החץ וקשת בנויים קצת מיתור, כי בסופו של דבר להסתובב עם קשת בגובה 2 מטר קצת מסובך בתחבורה הישראלית. אבל אני בעצמי הגעתי כאחת דמויות עם חץ וקשת שבנויים לפי התוואי של החץ וקשת היפניות. כלומר, החלוקה של האורחים, החצים שהם באורך מטר וכן הלאה. כן. אני מה שנתנה השראה לבוא ולעשות את המחקר. ואני כתב אותה ומתי היא יצאה? אני לא זוכרת להגיד לך מי כתב אותה, זה כן רשום לי איפשהו זה, אם תרצה אני אגיד לך. היא יצאה שנה שעברה. היא יחסית חדשה, היא לא מאוד מוכרת, אבל לרוב מי שמכיר אותה, אז זה קהל נורא קטן, שבדרך כלל גם באיזשהו שלב יצא למצב שהוא קורה קצת מעבר, כי זה פשוט, הסדרה בנויה כך שהיא תסקרן אותך לעבר הספורט והתחום הכללי. אין מקום בו מנוגעים כזו בעל. אני מאמינה שלא. בעיקרון זה יהיה בעיקר למידה עצמית, ואני חייבת לציין שנגיד ביפן, למי שיוצא לא בתקופת הקורונה, לא ממליצה לטוס עכשיו, אבל למי שיוצא יש ממש מקומות שאפשר להתנסות בהם. אם מנחים מרצים שלמדו איך לעשות את זה, היו בעצמם, התחרו בעצמם, ועכשיו הם מלמדים את זה, כך שממש אפשר להתנסות בזה. כן. בתחרויות, יש כאילו מרחק תקני בין הקשת למטרה שזה משתנה? בעיקרון זה אמור להיות אותו מרחק, אני לא יודעת להגיד לך בדיוק, אני יודעת שזה אמור להיות מרחק אחיד, זה בהתאם כמובן לתקנות של האגודה שציינתי. כלומר, כשהם עשו את החוקים, אז זה כולל מרחקים, כולל איזה סוג חצים הם יורים, כאילו יש סוגים שונים של חצים, של משמעות שונה, קצה עגול, קצה חד, השימוש שלהם הוא שונה, הם ממש עשו מעין מדריך למשתמש של קיודו. כאילו, כולל כל תחומי העניין שיכולים להיות. ואם אתם מעוניינים, יש גם באתר, יש להם את האתר הרשמי, שיש שם את חלק מהחוקים שמסבירים שם גם למה ואיך. כן. כן, אני רוצה לדעת, אבל נושא של התחרות עצמה, כאילו, הדרך של התחרות לאנשים, זה לא מנגד לתורה של הזן דביזם, או כאילו,
אז המטרה בסופו של דבר היא באמצעות הזן להגיע למצב שאתה יורה באמצעות כאן, ולא באמצעות כזה כאן וכאן, ולא אתה לא יורה באמצעות רק הטכניקה הטובה, אלא גם ההתרכזות הפנימית. כי לפי תורת הזן, כשהלב שלך טרוד במחשבות על אם אני לא אצליח לפגוע, אנחנו לא נזכה. אני האחרון שיש בקבוצה, אם אני לא אראה טוב, כולנו נפסיד. אם אני לא ננצח, כולם ישנאו אותי. אתה לא מתרכז ברגע, אתה לא מתרכז בך עם החץ והקשת. אתה מתרכז בכל המלא מלא דברים שתורדים אותך מעבר. וזה בדיוק על זה זורם החזן. להתרכז ברגע הספציפי, בשנייה הזאת שאתה יורה. בגלל זה החנרן עכשיו רגע ההתעלות, השחרור. בגלל שזה הרגע שבו כל ההתרכזות שלך במקום ספציפי פנימי ופיזי והמטרה, הוא הופך להיות בעל המשמעות בעצם. ושוב, בתחרויות רשמיות כמובן כן צריך לפגוע במטרה, כי בשביל זה בתי ספר מגיעים לתחרות. אבל כן יש משמעות לכמה היציבה נכונה, כמה הפיזית, הגוף, יש את הזרימה שלו ואת היופי של זה. כשהוא דיבר על איזה דרו יפה, איזה משיכה, כאילו מתיחה יפה, הוא דיבר על כל העמידה המיוחדת שציינו. ככל שזה נראה יותר יפה, זה מסמל מבחינה חיצונית את מה שעובר בפנים. על זה מושתתת תורת הזן. היא לא רק, אל תסתכל על המטרה, זה לא משנה. זה שילוב של זה עם הפנים שלי. המטרה היא בסופו של דבר היא רק מלבן. אתה לא מסתכל על המטרה, אתה חושב מעבר. זה שני, אוקיי, קודם כל יש לציין שאומנם יש תחרויות, אבל כשמשוחחים עם אנשים שמשתתפים, זה כאילו תפיסת מחשבה שהיא קצת שונה. אני אסביר גם למה. כשרואים רעיונות של אנשים שמדברים על איך היה לי בתחרות, הם מדברים על זה שהם לא היו מפוקסים מספיק פנימה, כי מבחינתם לפגוע במטרה והזה פנימה זה נובע אחד מהשני. הם חייבים להיות מקושרים. עכשיו, לא כולם הם ברמה של פסיכולוגית פנימית, זה, אבל יש משהו בשקט פנימי ברוגע, כשאתה לא נלחץ מהרגע, כשאתה לא רועד מהרגע, וזה המשמעות של זה. עכשיו, ברור שיש דרגות שונות, לא כולם רואים את זה בתור הערה ויזואלית. יש אנשים שבאים לתחרות לראות, הם באים בשביל להשתמש בחץ וקשת, למדו טכניקה. אבל כשאתה משוחח, שומע סיראיונות של קשתים מקצועיים שמתעסקים בזה בתור פרנסה, הרבה פעמים אתה תשמע מהם, לא הייתי מספיק מפוקס בעצמי, או לא הייתי מספיק מפוקס ביחס שלי למטרה. עוד שאלות? יש, בגלל שמדובר בזה עכשיו כספורט, יש קריטריונים ליורים עצמם, לא רק כאילו לספורט עצמו, כי נגיד כל מיני ספורט אחר, יש גם קריטריונים, אתה יכול להיות שחקן בנוסן, אתה עובר טוב או מסוים. קודם כל, אין לזה. יש לציין שיש סוגי קבוצות. כלומר, כשבאים נגיד בבתי, זה תלוי כמובן איפה מתעמלים זה, אם זה ספורטיבי, אם זה מכללה, אוניברסיטה, או אם זה בכלל של בתי ספר. נגיד, של בתי ספר, זה נגיד, יש יור יחיד ויש קבוצה. ואין קריטריון. את צריכה שתהיה לך זיקה לזה. כלומר, זה אדם שאם, אל תבואי ללמוד חץ וקשת אם את לא רוצה לראות בחץ וקשת. אבל אין כזה גובה, משקל, מין, אין להם קריטריונים כאלה, כי זה לא חלק מהשיקול כאן. עוד שאלות? אוקיי, אז היה לי ממש נעים לעצור.